הבנתי, בוא תספר למצלמה, מה אתה לא מספר למצלמה? אני לא מספר את זה למצלמה. למה? כי אחרי זה תעלה אותי ואני פה. מה אתה אומר על זה שווימין עושים אותך מפורסם, מעלים אותך על בניינים עכשיו? אני לא רוצה שיעלו אותי על בניינים. למה, אתה לא רוצה מפורסם? אני יכול לך לספר מה היה עם סתיו, שזה לא אביתי סתיו. מי זה סתיו? מהאח הגדול. מי מעניינת? סתיו.